Let's share some fun and laughter with a joke told in Hebrew entitled Leaking Roof. שיחה בין שני שכנים. הגן שלך דולף, למה שלא תביא משהו שיתקן את זה? איך אפשר לתקן ביום גשום? אבל כל הימים היו עם שמש לפני כן. זה לא ידלוף בימי השמש, אז למה לתקן?